שלום. אז זהו, אנחנו נכנסים עכשיו לקומה. אלו שתי הדירות, מצד ימין דירה 16, מצד שמאל דירה שלנו, דירה 15. טוב, אז הנה נכנסים לתוך הדירה. אז פה בהתחלה זה הסלון, זה הקיר, זו הדלת הראשונה של הסוויט התורים, שם זה המרפסת. במרפסת אתם רואים את המנוף הענקי שמחובר פה, ופה בצד שמאל המסדרון שמוביל לחדרים, ובסוף זה הממ"ד, ומהחלון של הממ"ד רואים גם את הבניין ממול. ופה שמאלה זה כניסה למטבח. אז הנה, זה פה החדר של המטבח, אבל אחר כך אני אעבור. בואו ניכנס קודם. הנה, אנחנו פה בסלון ונכנסים לתוך החדר שינה. אז הנה, זה החדר שינה. מיד רואים את החלון הענקי שיש פה בפנים. זהו, אז בואו נראה מה רואים מהחלון הזה. הנה, רואים למטה את כל הקוטג'ים שהם מתחת, והאזור פתוח לגמרי. אזור פתוח עד שם, טירת שלום, בקצה. נעשה עכשיו הגדלה. הוא לא עובד בווידאו הגדלה, חשבתי שיעבוד. אז שם בקצה זה הקוטג'ים של טירת שלום, ופה מצד שמאל זה המכון הביולוגי. ופה מצד ימין, קצת אני מסתכל אני מכוון את המצלמה למטה, זה בית ספר חדש לגמרי שבנו פה. ואני רואה כבר ילדים משחקים שם מגרשי כדורסל והכדורגל. בדיוק בצד השני של האזור הזה בפנים יהיו גני ילדים. טוב, אז אנחנו עדיין בחדר שינה הגדול, והנה פה, סובב את המצלמה, זה השירותים שצמודים כאן עם מקלחת והכל. ופה זה מקום כזה של ארון קיר וצדיות לידו, ופה למעלה יהיה מזגן אינוורטר כזה. טוב, ממשיכים הלאה. אז הנה נכנסים כאן למרפסת. כן, יש בה בלוקים, ופה הנה המנוף. אני ממש יכול לטפס עליו עכשיו, על המנוף, באמצעות הקרשים האלו. נעזוב את זה. אז הנה פה המרפסת, יושבים פה, אני כאילו עכשיו יושב על הוורנדה ורואה את כל העולם, ממש ככה. מאוד נחמד. הנה, ופה גם רואים שמאלה וגם רואים את הבית השני, ורואים ממש את המרחק הענקי מהבית הזה לבית השני. ממש לא בסטנדרטים מקובלים. טוב, אז יאללה, ניכנס פנימה. אגב, ביום ראשון הקרוב מתחילים לעשות את הריצוף בתוך הדירה. זה פעם האחרונה שרואים את הדירה ככה בלי המרצפות, כי עכשיו מסיימים את הריצוף בקומה שלישית. אז טוב, אז הנה, זה המטבח. כן, יש פה קיר קטן פה בצד שמאל, שפה אחריו יהיו פריג'ידר וכל מיני ארונות מטבח, ופה פה יהיה השולחן בהמשך למטבח. ופה את הצהוב הזה זה נקודת גז, יש פה כל מיני נקודת מים, חשמל, כל החרא הזה כאן. פה יש חלון גדול מהמטבח שיוצא לכל המסתור כביסה, וגם מביט לבית ממול. פה זה שטח די גדול שאנחנו גנבנו אותו, אנחנו מרצפים אותו אחר כך. תכף תראו אותו שניכנס לה מחדר אחר. ופה יש מכונות כביסה, דרייר, כל החרא הזה, בקיצור. טוב, ממשיכים. בעצם אני מפסיק פה ואני אתחיל וידאו חדש עוד פעם כדי שלא יהיה גדול מדי.